אתם יכולים להשאיר את הגירושים שלכם בידי אחרים. מומחים לכספים יחליטו מה ואיך לעשות עם הכספים שלכם. מומחים לבתים יחליטו מה לעשות עם הבית שלכם. מומחים לילדים שלא מכירים את הילדים שלכם יקבעו באיזה יום ובאיזו שעה הם יהיו עם אבא או עם אמא. ויחליטו מי ההורה המצטיין שיקבל יותר רגעים מהילדות שלהם. לפתע, ורק משום שאתם נפרדים, אתם נאלצים למסור את מפתחות החיים שלכם לרשויות, ולהרשות להן לפלוש לפינות הרגישות והפרטיות ביותר שלכם. אבל לא חייבים. אתם יכולים להשאיר את השליטה בידיכם. אתם יכולים לשמור על המפתח לפרטיות אצלכם. אתם יכולים לנהל את הפרידה בדרך שלכם, לפי הצרכים שלכם. אתם יכולים לשמור על הזכות להשמיע את קולכם. אתם יכולים לבחור בדרך בה אתם קובעים מהם הסידורים המיוחדים והמתאימים רק לכם. אתם יכולים לבחור בגישור. יד תומכת תסייע לכם לפרום בזהירות את הקשר, כדי להשקיע ביחד בנכס היקר לכם ביותר. הסתבך לכם הקשר ואתם לא יודעים איך להתיר אותו? אל תגזרו, אפשר לפרום. קצה החוט יוביל אתכם הלאה.